באנו לביתה של זיווה. באופן מפתיע, זיווה לא הייתה בבית. זיווה מגן חצב, זיווה מגן זיווה, מהאוניברסיטה של זיווה, ועוד כהנה וכהנה כינויים. זיווה הקדישה ומקדישה שעות רבות לחינוך ילדינו. מוכרחה לשאול אותך בהתפעלות, זיווה, איך את עושה את זה כל כך הרבה שנים? מאין לקוחות? לקוחות להמשיך ולעבוד נותנים לי הילדים. הם גם לוקחים ממני את הכוחות האלה, אבל הם אבל הם נותנים לי את הכוחות. כל בוקר לבוא מחדש. הזמנים הכי קשים שהיו לי, מהילדים שאהבתי את הכוחות. לקום בבוקר ולבוא לחיים רגילים, וההכרח לתפקד ולעשות את מה שצריך. הילדים, אין, כשאת עובדת עם ילדים, אז את מוכרחה להמשיך. הילדים משתנים, צומחים. זה כל כך מעניין, זה כל כך מרתק, לקבל ילד צעיר ולראות איך הוא מתקדם, איך הוא משתנה. להביא אותו מוכן או בשם לכיתה א', זה הכוחות, מכאן המוטיבציה. ואיך בכיתה ב', כשהם מגיעים לכיתה ב', או כשהם גומרים את כיתה ב', הם כל כך מאושרים שהם כבר מצליחים לעבור אותי בגובה, זה לא כל אחד יכול לתת את זה לילדים. זה הזכות שלי. הילד הזה, הילד הזה, הילד הזה הוא אני, והילד הזה, הילד הזה, הילד הזה הוא אני. תרימו יד ימין, יד ימין, יד ימין, יופי, אמרי, יד ימין. ותקנה את היד ימין. ועכשיו נסתכל מי יושב לי מבינו, מי יושבת, השבת אצלנו בגן היא באמת, זה יום מיוחד, זה יום שהוא שונה משאר ימות השבוע. כל ילד מכין חלה למשפחה שלו. שונים גם לאנשים מיוחדים שילדים מרגישים צורך, או ששעשה משהו. אם פעם הבאנו למרדכי, כי הוא עשה תערוכה של עבודות עץ ועשה משחקים מעץ לילדים. זה אחד החינוך לערכים, שלא רק אנחנו מקבלים ולא רק עושים לנו, אלא אנחנו גם תורמים למישהו, נותנים למישהו אחר. אני חושבת שזה מאוד חשוב לחנך את הילדים לערכים האלה. כמה יש פה? של החצר גרוטאות זאת מלכה האסיס באליהו, ולאט לאט לרוב הקיבוצים הוכנסו חצרות גרוטאות. החצר היא קשורה לכל מכלול החיים של
של הגן. והיא כחלק בלתי נפרד מהתכנים שהילדים מקבלים. לבתי שבאים לך, שהם נמצאים בחצר, זה מעולם, מעולם המבוגרים. כלים ובגדים ותמונות, הורים וסבים וחברים בקיבוץ שיודעים שכאן כל דבר יבוא לביטוי, אז מביאים חפצים לחצר. כמה שיותר חומרים, שילדים יתנסו וילמדו את התכונות של חומרים דרך ההתנסות שלהם. יש לנו 40 ילדים ויותר בחצר, והם כולם פעילים, כולם פעילים, כל אחד במה שמתאים לו, וכל אחד בקטע שלו ובעניין שלו ובפעילות שלו. והחצר היא מאוד צפופה, כלומר היא מאוד גדולה, אבל אין בה דרכים רחבות. צפופה במטרה שתהיה אינטראקציה בין הילדים. החצר נותנת תשובה לכל תחומי הלמידה של הילדים. אחד הדברים זה גם ההתמצאות במרחב, וכל המושגים של למעלה, למטה, החצר היא ממש נותנת תשובה לכל התחומים של המוכנות ללמידה. ואנחנו רואים ילדים קטנים שבאים לגן, שעוד קשה להם מאוד להתמצא במרחב, והם לא מוצאים את עצמם. הם עומדים בצד, ולאט לאט איך ילד מקבל ביטחון ומתמצא במרחב של החצר, ומה מותר ומה אסור. בחצר יש חפצים גדולים שבשביל להפעיל אותם אני צריך להפעיל את כל הגוף. כמו כן אנחנו משתדלים להכניס לחצר חפצים קטנים, גם דברים קטנים שלתת תשובות לצד המוטורי. יחד עם זה הם גם מקבלים תשובות לצד היצרי, שמותר לעבוד במים, מותר להרטיב אדמה ולעשות בוט, מוסקים בצורות, בקטן, בגדול, בכל המושגים, בצבעים, בכל המושגים, שמושגי העל שהם צריכים אותם ללמידה, יש להם אותם בחצר. אל הבית באה גברת עם ריחות מעיר אחרת. את התיק שלה הורידה והניחה בפינה, לא אמרה אם יש או אין בו מתנה. דיברה ודיברה ופתאום נזכרה. תביא לי את התיק שם חמודי, אמרה. ניגשתי, ולפני שהיגשתי נששתי בלי להתבייש, ונדמה שהרגשתי שיש משהו קשה מהרשרש. אולי בגלל זה כששמתי אותו בידה היד שלי רעדה. היא נשקה אותי ואמרה שאני מתוק כמו 1,000 סוכריות.
אחד הדברים שאני מוכרחה לציין לחיוב גדול מאוד ולכוחות שאני מקבלת בשנים האחרונות, זה עבודה משותפת שלי ושל ענת. הרבה דברים משותפים, הרבה חגים משותפים, אירועים. הגענו לזה שסדר היום הוא מאוד דומה, דברים דומים, אנחנו תופסות את עצמנו המון פעמים שבלי לתכנן אפילו שתינו סיפרנו את אותו סיפור או שתינו עשינו את אותה פעילות, הוא ממש מתכנן כי הראש שלנו כבר ממש עובד באותו כיוון, וזה כתוצאה מבאמת עבודה משותפת ויחד, פשוט יחד שהוא מאוד תומך ומאוד עוזר. כמה אהבות שלי הבאות לידי ביטוי בחיי היומיום, בחגים, באירועים מיוחדים. השילוב של אהבת הילדים, אהבת המקום, השורשיות שלי במקום, היכולת לבטא את עצמי בכל התחומים, במוזיקה, בשירה, בסיפור, ביצירה, באומנות, בגרפיקה, בכל אל להיות מחנך. גם נותן וגם משפיע. הגן הוא צד מאוד חשוב, הוא בא לביטוי בכל תחומי הגן. היצירה של הילד היא מתבטא בכל התחומים. עכשיו יש חומרים שאנחנו מכינים להם, כמו חומר, הדבקות, גואש. שילד מתי שהוא רוצה בשעה מסוימת ביום, הוא ניגש ויוצר. צבעי ידיים זה פעילות שונה. זה פעילות שהיא גם נותנת תשובה לצד היצירתי, גם לצד היצרי,
שלושה צבעים, הם שלושה צבעים, צבעי יסוד, צהוב, כחול ואדום, והם מכינים את הצבע וכל התהליך שהם מערבבים. העבודה הזאת דורשת מהילד ומהגוף שלו את כל המרכיבים שלה לקראת למידה. העבודה בצבע היא נותנת את משמע בחושים. בדרך החושים התפיסות נותנות גם לכישרון. כלומר, זה מפעיל את כל תהליכי הלמידה. כן? עבודה של כל הגוף. עכשיו אני רואה עם ילד, יש לו את העניין של חציית קו אמצע, אני יכול לעבוד כבר בכל הדף, או שהוא עובד, כל אחד עובד רק בצדדים שלו. העבודה על כל הדף מובילה אותם לעבודה של קו אמצע, כן. שאני יכול לגעת או לעבוד על הנייר גם בצד השני, כן, וזה איזושהי הבשלה של הגוף. העבודה דורשת גם פעילות של ה... שרירים הגדולים, של התנועות הגדולות וגם של התנועות הקטנות. כן, מה אני עושה עם האצבע, מה אני עושה עם הציפורניים, וילד על ידי זה לומד גם את חלקי הגוף שלו ומה כל חלק משאיר על הנייר. ודרך זה גם הם מחברים את התנועה עם היצירה, אם זו תנועה שמצאה חן ביניהם, יחזרו עליה. בבקשה. מטפסת, תסתכלו על... היא הצמיחה יותר עלים ועל מה היא טיפסה? על עץ רימון. על עץ הרימון, נכון? תראו שהיא חיסתה את עץ הרימון. על מה עוד היא טיפסה? וגם על עץ הנברשת. בואו נתקרב, נראה מה יש על הגפן שלנו. בואו. את מי אנחנו מבקרים פה? רימון. מי זה? הלימון. הלימון שלנו. אתם זוכרים מתי שתלנו אותו? בט"ו בשבט. שתלנו אותו בט"ו בשבט. מתי יש לנו שלט? לא הקודם. כן, לא השנה, אלא לפני שנה. בשנה שעברה. בשנה שעברה שתלנו את הלימון. הוא צמח? כן, מאוד. לימונים יש כבר עליו? לא. לא, אין עליו. מי מוצא את עץ התאנה? רק להסתכל קצת ימינה ושמאלה. הנה עץ התאנה שלנו, תראו מה יש עליו. תאנים. אל תיגע חמוד, תן להם תאנים. הנה זאתי, זאתי הבכורה, לא סימנו אותה. מתי היו מסמנים? מתי? לחג השבועות. היו מסמנים את הביקורים, את הפרי הבכור. הנה, אנחנו רציתם שנסמן את התאנה הזאת, סימנו אותה. אנחנו מסתכלים על הסביבה הזאת ואנחנו רואים ככה, תאנה, תאנים, רימור, נים וענבים. למי הם שייכים כולם? לשבעת המינים. אז בואו נשיר להם. ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון ארץ בית שמן ודבש וגפן ותאנה. למי התכוונתי? לתאנה. תראו, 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 תראו,
מאמא? חלב. חלב הוא ירצה מאמא, בדיוק. הוא רואה אותו. אתה רואה? הוא ירצה לצאת את הציצי שלה, נכון? הציצי, ראיתי את הציצי. תרב נראה אם הוא יגיע. יש את הציצי כזה באמת. תרב נראה אם הוא יגיע אליה. כולם ביחד. מה אתם אומרים? הם מסתדרים? כן. הם מצליחים להסתדר כולם ביחד? כן. אפילו תראו שבמקום כל כך, במקום כל כך צפוף שמו להם. אין לך מקום? תראה איך שהם מסתדרים במקום כזה צפוף. גם אנחנו יכולים להסתדר? הנה. הנה. אני בטוחה, הנה, אור, אור יודעת שאתה רוצה להסתכל. זה נותנת גם לך. תראו שהברווז הצבעוני מגרש. שנת פעילות, שנת חוויות, זה רגע מרגש לכולנו. לצעירים שזו להם שנה ראשונה בגן, למתבגרים שכבר התנסו וזוכרים, ולבוגרים שמסכמים 3 שנים בגן. ובקרוב מאיתנו ייפרדו לבית הספר, למשהו חדש ולא מוכר כמו הגן. גילו, גילו נא יום הולדת הנה גם לה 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 לה
הגיע הזמן לעזוב את הגן, והלב קצת בפנים מפרפר. הגיע הזמן לעזוב את הגן, ואולי בכל זאת כדאי להישאר? לא, נלך לכיתה א', כמו שעושים כולם. אך את מה שקיבלנו פה בגן, לא נשכח לעולם. קיבלנו כאן צידה רבה לדרך, למדנו לעשות הכל בדיוק ולא בערך. טיילנו המון לכל מקום ואתר, לשדות, לבריכות ולפסגת ההר. למדנו לתכנן ציור קטנטן וגם גדול, ולאחוז נכון בעת ובמכחול, וגם מורשת והיסטוריה של הקיבוץ והמדינה, והמקור של כל חג בסיפור, בשיר ומנגינה. למדנו איך להסתדר בין חברים ולמצוא את מקומנו, לפעמים לוותר ולפעמים לחשוב על עצמנו. ועוד ועוד הרבה אפשר למנות ולספר, אך נסתפק בזה כי כבר מתחיל להתאחר. נו, ועם כל הצעידה הזו, אין ספק שלא נחזיבה. כי בינינו, מה זה כבר כיתה א' למי שסיים את האוניברסיטה של הייתי רוצה להמשיך במפעל חיי הזה, בקן שבניתי לי בין הגוזלים, אבל יש לי כבר קושי לעוף. אני מרגישה שנתתי מעצמי המון, מוכנה לתת עוד ועוד. שייכת בעברת המסורת, בערכים, זאת שתבוא אחריי. אני מוכנה לעזור ולעזור ולעזור לילדים, לגננות, גם בהדרכה וגם כמעריכה דידקטית. והחלום שלי, ואת מה החלום שלי? אני מאוד רוצה לארגן ספרייה פדגוגית לחינוך פה, וכל החומר הרב שיש לי, וגם עם התרומה של נעמי בן ישראל, תרמה לנו מהחומר שלה.
וזה מה שאני רוצה לעשות. קדימה. ולך זיווה, גננת ללא הפסקה, שלא מכירה את המושג לעד לנוח, לקחת נשימה, שאת בגן אין רגע דל, וכל מילה, תנועה או כוונה הם בעלי משקל. כי בשבילך חינוך זה ייעוד, מהות ומטרה, שרק במקרה נקראים גם עבודה. הענקת לילדינו אושר ואושר מכל הגוונים, עניין וסקרנות לצד אורחות חיים, הרגלים ומיומנות. נתת את כל כולך בנחישות וללא ויתורים, גם כשידעת שאולי יבואו שאלות וכיתורים. אין כמוך זיווה ולא תהיה, מעיין שופע שאינו נלאה. המשיכי כך, אך שמרי על עצמך, כי אנו וילדינו נוצרים עמנו את מלוא עוצמתך. שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח, שתגדל להיות צודק, שתדע לראות האור ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול, שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח. דרך המהירים שיהיה ביתך יציב מול רוחות השינויים, שבלבך תהיה שמחה, שישירו את שירך, שתישאר צעיר לנצח, שישמור אותך אל ויגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח. לה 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 לה, שתישאר צעיר לנצח. לה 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 לה,
תישאר צעיר לנצח. שישמור אותך אל ויגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח. שתגדל להיות צודק, שתדע לראות האור ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול. שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח. דרך המהירים שיהיה ביתך יציב מול רוחות השינויים, שבלבך תהיה שמחה, שישירו את שירך, שתישאר צעיר לנצח. שישמור אותך אל ויגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח. לה לה לה.